שלום לכולם, מה נשמע, מה קורה, מה חדש? כאן איתכם! 26 בערך, תזרימו איתי כרגע. ויש לי שתי מראות. למה יש לי שתי מראות? כי אני לא על האופנוע שלי. אז על מה אני? היי, זה קטנוע! והוא של פיצה! פיצה הט! אז שלום חברים, מה נשמע, מה קורה, מה חדש? כאן איתכם, 26, והיום אנחנו חוזרים לעשות משלוחי פיצה, ייי! חמצן. בכל מקרה, אז משלוחי פיצה זה כיף, נחמד, זה נחמד, זה סבבה, זה נעים. עכשיו פסח, או יותר נכון, ערב פסח, ואמרתי בוא נחזור לעשות כמה משלוחים קטנים. אז למען הימים הטובים, שיהיה נחמד ויפה ומצחיק וחביב, וכיפי בכללית. אז כן, אז משלוחי פיצה. אז רגע, אני בפיצהט, על קטנוע דיוק שהוא שבור לחלוטין, והמתלים שלו הם פשוט נוראיים. אז לכן אם אתם מרגישים שאני כזה קופץ ככה והמצלמה היא ככה ואתם מקבלים בחילה, אז זה לא אני, זה לא המצלמה, זה פשוט הקטנוע הזה. אני מרגיש כמו הכלב הזה שנמצא על הדשבורד, מכירים אותו שהוא עם הראש כזה משחק לגה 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 לגה, כמו איזה ניגה? אבל אני לא ניגה, אני פאקינג אשכנזי יפה תואר, כאילו אשכנזי יפה תואר זה פשוט תואר נפרד. לא משנה, בכל מקרה, אז אם הכל ה... בלום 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 עושה לכם בחילה, אז פשוט תחשבו מה זה עושה לי! כן, ובנימה אהבתם מזאת, אני עכשיו מבצע משלוח לרחוב הזין, הזית, זית, לא אמרתי זין, אמרתי זית. למה אתה לא עוצר בעצור, יא חתיכת מנוול, בן של נח... בן של נפקנית! עכשיו למי שלא מכיר את התנ"ך יותר מדי, נפקנית זה זונה. בעצם אני לא יודע אם זה תנ"כית או ארמית או סתם עברית עתיקה, בכל מקרה, הוא... צאצא של נפקנית, שזה כמו להגיד בן של זונה, אבל זה טיפה יותר מכובד. יש אבק באוויר ואני פה נחנק. כן, לא טוב לשיר שירים בתימנית. אז עכשיו, איפה זה רחוב הזית? זה משהו ליד מפו. היי, הנה מפו. מה פה? רחוב מה פה? איזה רחוב זה? זה פינסקר. אני מחפש הזית. כן, הנה התחילו הרעידות עוד פעם. זה פשוט המתלים פה כל כך לא יציבים בעליל, אז כן. מצוין. אגב, למי שלא מכיר ולא ראה את הסרטונים האחרונים שלי, אז אני רוצה להצטרף לנטוורק. אז בסופו של דבר בחרתי נטוורק, ולנטוורק קוראים פרידום! אבל לזה אני אקדיש סרטון שלם, שזה לא עכשיו. הנה רחוב הזין, הזית. זה מספר 2, זה מספר 1, זה מספר 2, היי, הזין 2, הזית 2. למה אני קודם אומר הזין במקום הזית? אולי כי זה מצחיק? אולי כי אני חושב שיהיה פה חרא טיפ. מי יודע? כל זאת ועוד בפרק, איזה פרק הבא? האמת אם אנחנו כבר פה, אז בואו נראה לכם משהו נחמד. ככה. בואו נסתכל. האמת היא שיש לי, קיבלתי מהפיצריה, כזה פלאפון, שהוא גלקסי 2 בערך נראה לי, שהוא פשוט מטריע לי שאני פה, באזור. אני לוחץ על מקשים וזהו. עכשיו אני לא יודע מה עושים פה, אני פשוט מתעלם מהחרטה הזה לחלוטין, ואני פשוט מסתכל על החשבונית, קבלה. שהיא מאוחה לגמרי, אבל לא ממש אכפת לי. אני צריך להסתכל. לא, זה המשלוח הבא שלי. יש לי פה הרבה משלוחים כי זה פסח. או, מה כתוב פה? להתקשר קודם. אז בוא נתקשר אליו. טוב, ובכך תם ונשלם המשלוח. ובכן, הטיפ הראשוני הינו... 5 שקלים. חמישה שקלים זה טיפ נחמד, זה טיפ יפה, זה טיפ חמוד. זה לא טיפ מדהים. מה זה מבשר על ההמשך?
לא יודע, אני לא דוקטור לטיפולוגיה, שטיפולוגיה זה מדעי הטיפים, טיפים ולוגיה. למה אני כזה נמרץ? אני לא יודע. אני כנראה עוד מעט הולך פשוט ליפול מרוב חוסר אנרגיה. אבל זה בסדר, אני פשוט אנסה לא לצלם את זה, כי זה מביך. היה שם משלוחן של פיצה האט כמוני. אחים בדם, נפגשים על הכביש! אני החלטתי לנסוע ברחוב הזה עד שאני אגיע לבית מספר 16, ופה זה 98. אז יש לי עוד נסיעה. היי, אתם שמעתם את זה? זה הג'ק שפגע ברצפה, בכיכר, אז חבל. האמת היא, אני דווקא נהנה לרכב לקטנוע הזה, כי הוא כל כך שבור וכל כך הרוס וכל כך מת, והברקסים פה לא טובים, והוא כולו רועד ורועש וחורק ופה ושם, שכשאני נוסע לאופנוע שלי, פתאום האופנוע שלי מרגיש לי הרבה הרבה יותר טוב, למרות שלא עשיתי לו שום דבר. זה 34, ואני זיר מספר 16, ויש שם אוטו, אני צופר לו, ביבי. איך ראיתי אותו, כל הכבוד לי, מש עיני נץ! זה 20, אז זה 18, אז זה 16. מסתכל, שם מינקר, ולפה אני פונה. כל הקומפלקס המטורף הזה, זה מספר 16. תן לי לעבור פה, אני עובר פה. בום, עברתי פה. ולשם אני לא אסע. יפה מאוד. אם כן חברים, אנחנו תכף נמשיך את החלק הבא. או, יש פה שתי דלתות. זה מסובך, יש פה שתי דלתות. מה זה המעלית הזאת? נכנסתי דרך פה ואני אצא עכשיו דרך פה. בוקר טוב. יש פה פיצות עם תבלינים. קבלת צריכים? לא. לא צריך. ו-115. בכיף. תודה. תודה רבה לכם, להתראות. ביי ביי. אם כן, גבירותיי ורבותיי, גם הטיפ השני היה של 5 שקלים. והדבר הזה פשוט מציק לי. יש פה את הפלאפון הזה שאני מת לגרום לו לסתום את הפה. ואמרתי לו, הנה, נגמר המשלוח. תפסיק כבר לדבר איתי. Delivered. ועכשיו חזר לסניף. כן, תיכנס לתוך הכיכר, ופשוט תעצור בפנים. זה לא כאילו יש שם קו עצירה שאמור להגיד לך מתי לעצור. הרגע יש כזה דבר! אתם רואים פה איזה קו עצירה? הנה עצרתי, אבל אני רואה שהכיכר כמעט פנויה, לא כאילו פנויה. אתם רואים, אני לא עובר את הקו הזה, כי... היי, יש לי! תורי! תורי! אז חברים יקרים, וידידים, ואולי אפילו יש לי זאת, אבל אני לא יודע, לא יודע מי צורה בסרטון הזה בכלל. בעצם, דבר אחד שאני כן יודע, מסתבר שהבוס שלי צורה בסרטון הזה. איך שגעתי לעבוד, הוא עושה לי, שוב פה מתי עם הסרטונים שלך, עם הקטנועים השבורים, ברור שהם שבורים, תפסיק לשבור אותם. אז להתראות חברים וחברות וידידים וידידות ואנשים שאני גם אולי פחות אוהב, אבל זה בסדר. כי בסך הכל כולנו אופנוענים, או קטנוענים, או אנשים, אני מקווה, אלא אם כן הם חייזרים. ואז זה טיפה מוזר. אבל הנה הפיצה. אז יאללה ביי.